קורה לכם שאתם יוצאים מהאוטו אחרי פקק ארוך ומרגישים שאתם צריכים כירופרקט דחוף? בואו נדבר דוגרי. אתם פשוט יושבים לא נכון, וזה סתם גומר לכם את הגב. הנה 4 החוקים לישיבה שתציל אתכם. כלל ראשון, המרחק מהדוושות. תלחצו על הברקס עד הרצפה, ממש עד הסוף. הברך שלכם עדיין צריכה להיות טיפה כפופה. אם הרגל נמתחת לחלוטין, אתם רחוקים מדי, ובמקרה של עצירת חירום לא יהיה לכם כוח ללחוץ. כלל שני, זווית המשענת. אנחנו לא בטיסת לילה, אבל גם לא בטירונות. זווית של 100 מעלות או 110 מעלות זה בסדר גמור. ככה תשחררו את הגב התחתון, אבל תישארו בשליטה. כלל שלישי, גובה המושב. תכוונו אותו ככה שתוכלו לראות את הכביש ואת לוח המכוונים בבירור. רק תוודאו שנשאר לכם עד רווח של אגרוף בין הראש לתקרה של האוטו. שלא תדפקו את הראש בגג בכל במפר. כלל רביעי, והמבחן האמיתי, מרחק ההגה. תדחפו כתפיים אחורה, צמוד למשענת. הושיטו ידיים ישרות קדימה, ושורש כף היד שלכם, איפה שהשעון, צריך לנוח בדיוק על החלק העליון של ההגה. אם רק האצבעות מגיעות, אתם רחוקים. תייגו פה חבר שחייב לכוון את המושב שלו, ותעשו לי עוקב לעוד טריקים שחוסכים עצבים.